Over 400 years ago, King James VI of Scotland inherited the throne of England at a time when the Christian church was deeply divided. Here at Hampton Court in 1604, he convened a conference of churchmen of all shades of opinion to discuss the future of Christianity in this country. The king agreed to commission a new translation of the Bible that was acceptable to all parties. This was to become the King James, or Authorized Bible, which next year will be exactly 4 centuries old. The King James Bible was a major cooperative endeavor that required the efforts of dozens of the day's leading scholars. 400 years later, it is as important as ever to build communities and create harmony. And one of the most powerful ways of doing this is through sport and games. Well, play! Go, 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 go! In the parks of towns and cities and on village greens up and down the country, countless thousands of people every week give up their time to participate in sport and exercise of all sorts. I wish you and all those whom you love and care for a very happy Christmas.
نندم على الماضي وجراحه اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا رجعوني عليك لأيام اللي راحوا علمونا ندم على الماضي وجراحه מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי לשאול לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא ותלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא תודה לך על כל מה שלי נתת, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. המלכה שלנו, המלכה האמיתית, ברכות, זר ברכות לרגל שחרורך מהצבא, הרבה בריאות והצלחה בדרכך, ואנחנו אוהבים אותך כולם, בשמי, בשם האישה, בשם חנה, בן, שירה, זהבי, כל המשפחה המורחבת, הרבה בריאות, בריאות ובריאות, והכי חשוב, בריאות. ושתמשיכי להיות כמו שאת, ואל תשתני אפילו לא בגרם אחד. אוהבים אותך מכל הלב, אני, ילדים, וחתן, וכל המשפחה. כשעצוב לך תבוא תלטף, בזרועותיה תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. טוב, כולנו תמיד צועקים ואומרים את המילה אמא, ואת ראשי התיבות של אמא לא כולנו מפרשים כמו שאני חושב לפרש. אמא זה אהבה, אמא זה משפחה, אמא זה אחדות. ואני אגיד לך את זה במילה אחת הכי קצרה ויכולה להיות בעיראקית אפילו, ואני אגיד לך אמא, בחבק, בחבק, בחב כל מני חבק, בחבק, בחבק, בחבק כל מני חבק. ובעזרת השם ב90 את תשאיר לי במקום שאני אשאיר לך. ביי. תמיד על דרך מלך שק, תמיד רצית שיהיה לי טוב. שלום, מה נשמע לכם? הכל בסדר? עכשיו אני בא עם התמונה. עזרתי. רואים? כן? אמא,
מה חשבת לעצמך כשהלבשת אותי ככה? את יודעת שמאותו יום יש לי סיוטים? עם הגרביון? את יודעת שהיום יכולתי להגיש תלונה על התעללות בילדים? ככה לא מלבישים ילד, ככה מלבישים ילדה, מה חשבתם? טוב, נעבור לשלב הבא. את זה גמרנו, הפרק הזה בחיים הלך. אל תלבישו את הילדים שלכם ככה. תשכחו מהרעיון לגמרי, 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 לגמרי. אחרי זה הם יזכרו לכם את זה גם כשתהיו בגיל 80. אמא יקרה לי יקרה, אמא יקרה לי יקרה, אמא יקרה שלי אוהבת אמא רק אותי ורק אותי. רציתי לספר לכם על כמה מארסנל המילים ששמרתי לעצמי במשך כל השנים האחרונות במיוחד. אז ככה, יש לנו את ארסנל המילים של סבתא דייזי, שזה אומר ככה: אם אתה הולך לסופר, אז אתה אומר, אני הולך לסופרמרקט, ואתה הולך בשעה 8, ואם זה ברחוב טפוצ'ינסקי, אז אתה גם יכול לנסוע לזובולון, ואם המפתחות נופלות לך, אז אתה יכול לתפוס אותם בדמבוס. כן, אלה חלק מארסנל המילים ששמרתי לעצמי, ויש עוד כמה, אבל נשאיר אותם להזדמנויות אחרות. אמא היקרה שלנו, שיהיה לך מזל טוב, בריאות ושמחת חיים, ושיהיה לנו רק נחת, ושנוכל ללכת ולבוא, ואל תדאגי, אני אקנה אוטו גדול וחדש, ואנחנו ניסע בו יחד, גם לזובולון וגם לטפוצ'ינסקי, ולאן שצריך, והכל יהיה בסדר. שיהיה יום טוב לכולם, ושמחת חיים, ושנמשיך לפגש בכל הזדמנות כולנו, גם אלה שבחו"ל. אמן, אמן ואמן. האמנת אותי תמיד על דרך מלך שמת, תמיד רצית שיהיה לי טוב. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. אני רוצה להתחיל ולהגיד תודה לאדם יקר שלא נמצא איתנו כאן היום, אבל הוא נמצא איתנו בליבנו כל יום. כל יום אני רואה כמה שאתה אבא ואמא גדולים מהחיים, ביחד ולחוד, וכמה שאנחנו קטנים לעומתכם. אז תודה לכם ביחד ולחוד. ואותך אמא אני רוצה לברך קצת אחרת. שתמשיכי להכין לי עד גיל 120 קובות, ארוכים, אורז, ממולאים, ושהנינים שלי יבקשו ממך את המתכונים. שתסתרגי לנינים שלי אפודות כמו שסרגת לנינים שלך בחנוכה האחרון. הנינים שלך מסתובבים איתם, שמחים איתם ומשוויצים איתם. שתמשיכי ותכיני דיקטים לגיל עד 120 שלו. שתמשיכי ותשלמי תוכניות פיתוח סיעודיות עד גיל 120 ושיהנו מזה. הם, לא רק. אמא, אין בן אדם שמגיע לו רק טוב יותר ממך. וכל מי שכאן גם יודע את זה. יש לך לב רחב ואוהב כל כך, שהלוואי שירשתי ממנו לפחות 50%. תמיד יש לך את הסבלנות והסובלנות למשפחה רחבה יותר, לשכנים, לחברים. הבית שלך פתוח לכולם. אני רוצה לברך אותך בבריאות, שנתראה בחגיגות ה-90, 100, 110, 120, בבריאות טובה שלך. כמו שאת היום, תמשיכי, אוהבת אותך, מחבקת אותך, מנשקת אותך. כל יום, גם כשאני לא באה אלייך ביום רביעי. רק טוב ולהתראות אמא, בריאות
ואהבה ממני, מגילי ומהמשפחה. תודה ולהתראות. מבט של רוך וצחוק, והיא שיר ארס מלטף, והיא יצור שרק אוהב, מילה קטנה אשר חודרת פנימה. שלום לכולם, ובעיקר לך אמא שלי. אני נורא מתרגשת, אבל אני חייבת להגיד כמה מילים. שרון לא פותרת אף אחד, וצודק. אז ככה, אני אצטרף כנראה לכל מה שכולם אמרו ויגידו. אני מתרגשת, כמו שאמרתי קודם, אבל חשוב לי שתדעי שאנחנו מאוד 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 אוהבים. אני מרגישה תמיד מיוחדת כשאני לידך. אני מרגישה אהובה כשאת לידי. אני מרגישה שיש לי אותך כשאני צריכה. וזהו, ידעתי שזה יבוא באחיינית. אז אני אעשה קצר, אוהבת אותך, מעריכה את מה שאת ואבא עשיתם ואת מה שגידלתם מפה עד הודעה חדשה. מאחלת לכולנו שתהיה לך בריאות ענקית וארוכה ושנמשיך ליהנות ממך. בטוח שפספסתי, בטוח שאני אגיד למה לא אמרתי ככה ולמה לא אמרתי ככה ואמרתי מיותר ככה, אבל המילה הכי חשובה, אוהבת אותך, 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 הבת הבכורה שלך. אישה אחת ומרבות בה הדמויות, אמא היא כל אותם הרגשות בין אושר לדמעות, והיא האופק הרחב אשר הזמן בו לא חלף, והיא הווה והיא עבר והיא האושר במחר, מילה קטנה אשר חודרת אמא. בשעת שלום ומלחמה אתה לוחש מבלי ניסים, מילה שהיא הרבה מילים. אמא, מילה אחת קטנה ובעולם ומלואו. אמא. תביאו 3, תביאו 4 ילדים, תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח ושני חדרים קטנים. תביאו 4, תביאו 5, תביאו 6 ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בקרה, לכו תשאלו את הרב. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בקרה, לכו תשאלו את הרב. שלום לכל משפחת עמר, על כל ענפיה. שלום. שלום. אנחנו מאוד מתגעגעים ומצטערים שאנחנו לא יושבים שם איתכם ואוכלים ומבלים. אנחנו רוצים לאחל סבתא, גברת ראש שבט עמר הייתי אומר,
הרבה מזל טוב ובריאות ושנים ארוכות. מה אני אגיד לך סבתא? בתור ילד אני תמיד ראיתי אותך כסבתא, וסבתא טובת לב ואוהבת ועכשיו בתור אבא אני גם קצת חושב על הצד של האימא שבך, ואני רואה שזה לא קל, גם ילד אחד ועוד ילד טוב, זה לא קל לגדל ילד אחד, ואת גידלת 5 ועוד כאלה בעייתיים, אני מוריד את הכובע. גם אנחנו רוצים להגיד מילה. אנחנו מאוד מתגעגעים לכולם, ואנחנו רוצים לברך את סבתא דייזי המון המון מזל טוב. את אישה מאוד מיוחדת, שמצליחה לגרום לכל מי שנכנס לבית שלך להרגיש אהוב וחשוב. אוהבים אותך מאוד מאוד. אוהבים אותך מאוד. מזל טוב סבתא דייזי. מזל טוב. מזל טוב. ובהזדמנות זאת אני רוצה להגיד מילה טובה לשרון, שבאמת בכל אירוע משפחתי הוא נותן את זמנו ואת העצבים שלו ויוצר ועוזר, וישר כוח. תודה שרון. תודה. ביי לכולם. סבתושה, שיהיה המון המון מזל טוב, שיהיה בריאות, אושר, שמחה, אני אוהב אותך המון, זה זכות להיות נכד שלך, ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ואני מצטער על כל יום ויום שרצית שאני אהיה שם בשביל לראות אותי או בשביל להגיד שלום ולא הייתי, אז המון המון מזל טוב וסליחה על הכל, ואני אוהב אותך, מזל טוב. Hola Daisy, que tengas un muy feliz cumpleaños, te deseamos mucha alegría, muchas felicidades de aquí de tu nieto y de los chicos mexicanos. Masal Tov, Daisy, Shmonim Arbe Simcha, Osher, Breot Yanin. Masal Tov, Daisy. ¿Recuerdas que cuando estábamos en la escuela, que nos conocimos, eras muy linda gente? Muy guapa. Muy guapa, felicidades. היי סבתא, תמיד אוהבת ודואגת לכולם, אני נורא מתגעגע אלייך. אני רוצה לאחל לך את יום הולדת הכי שמח שיכול להיות. תמשיך להיות מישה, אתה בן אדם מדהים. המון אושר, בריאות ואריכות ימים, אוהב דין. תביאו 7, תביאו 8 ילדים, זאת לא בדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נכבדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו 20 ילדים, אלוהים כבר ייתן, עשה גם כן מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, שלא לסבול שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא דוחף כסף, כוח וכן, ולכן הוא נותן ילדים.
ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. הסיפור על הלשון אף וכבר נכנס ראשון. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. אבא יגיד הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט, חכים מעט. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. אני חושב שזה הזמן לחזור לטעם הישן, עם הבוזוקי והעוד ועוד איזה ריקוד, להיות איתך צמוד. המנגינה אותי סוחפת, נותנת לי שלווה בשקט, ואת ניגשת מוסיפה אל תוך ליבי ברכה, כמו שמש בזריחה. תרגיש חזק את הקצב, יאללה בוא נסלק את העצב, אינשאללה שבלבך תמיד תשכון שמחה. קדימה יאללה, תרגיש חזק את הקצב, יאללה בוא נסלק את העצב, אינשאללה שבלבך תמיד תשכון שמחה. בסוף תמיד כולם שווים לאהבה ולצלילים, ובחיבה
חיוך לנשמה, תהיה מי שאתה. יאללה, תרגיש חזק את הקצב, יאללה, בוא נסלק את העצב אינשאללה, שבלבך תמיד תשכון שמחה. קדימה יאללה, תרגיש חזק את הקצב, יאללה, בוא נסלק את העצב אינשאללה, שבלבך תמיד תשכון שמחה. תרגיש חזק את הקצב, יאללה, בוא נסלק את העצב אינשאללה, שבלבך תמיד תשכון שמחה. קדימה יאללה, תרגיש חזק את הקצב, יאללה, בוא נסלק את העצב אינשאללה, שבלבך תמיד תשכון